נדבר על שאיפה ובעיטה, יש עניין גם של הולכה בובה שנדבר עליו יותר מאוחר. זה פיסת כף היד, אני צריך להיות ככה ולתת בום, זה נקרא שאיפה, אחת. ברור? זה נקרא שאיפה, בעיטה, זה מפה, היד הזאת נכנסת, בום. אבל זה שאף אחת, בועל שתיים, היה שכבר התפוצצה. ביד שנייה זה אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. כמה כאלה פעמים? 100. אני אעשה עוד פעמיים, שלוש, עדיין שלי גמרו. זה כהן עושה כל הזמן. כל הזמן. אני אסביר לכם, רגע. התהליך שהיה לפני כן, התהליך שהיה בחוץ, היה מורכב מדייש. אתם רואים את הדבר הזה? זה כלי שמשמש לדייש. זה נקרא... זה נקרא נונצ'ק אצל הגויים. אצלנו הכלי הזה זה נקרא פשוט... דייש. לא. והייתה הפצירה לפים. נו, איך כתוב שם אצל... נו, אצל יונתן, שכחתי. אני חייב לכם את השם שלו. הדבר הזה שימש לדייש, שהוא היה כלי הרבה יותר גדול, אבל שעמדו ליד שולחן, עמדו ככה, ונגיד שהיה פה שולחן נעשה את זה ככה, זה עמדו, עושים אחת. וזה נוגע ככה בום בשולחן. ככה. ואם יש לי ערימה גדולה בגורן, אז הוא נותן ככה כל הזמן. ככה כל הזמן. ואם זה במקום גבוה, אז הוא נותן אחד. או אם זה בצד, אז הוא נותן שתיים. אבל זה הכלי שמשרת בחוץ. הכלי הזה הוא כלי יותר גדול משרת בחוץ. הכלי שנמצא בבית המקדש זה זה. אתם תראו אחר כך שאנחנו מדבר על תנופה של שני כבשים ושתי הלחם. כהן עומד עם משקל של 60-70 קילו ביד. וצריך להתחיל לעשות הולכה ואהבה. נכון, מעלה ומוריד. שמשה עשה את הלווים. או שאהרון הניף את הלווים.